שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ יוטיוב שלי. אני נורא מתרגשת כי אני הולכת להתחיל לשתף אתכם בכוריאוגרפיות שלי. קיבלתי מלא מלא פניות לאורך השנה האחרונה, איך לומדים את הריקודים שלך. עכשיו, אתם לא חייבים להיות רקדנים, אני הולכת לפשט הכל בשביל שכולם יצליחו לעשות את זה בבית. הפנייה האחרונה שקיבלתי זה איך ללמוד את הריקוד בזה סבבה. אז הכנתי סרטון בשבילכם של כל הצעדים, חילקתי את זה לארבע חלקים של הריקוד, ואני בטוחה שכולם יצליחו בבית. טוב, אתם מוכנים? אני ממש מתרגשת, אז בואו נתחיל ללמוד. חלק ראשון. זה מתחיל בפזמון השני. אני עושה את זה לפי המילים. יש לי שתי ידיים בגוף למעלה אחד, וזה מתחיל בפעם, פעם, יד ימין מעל שמאל, מעבירה את שמאל מעל ימין, שתי ידיים אליי, ושתי ידיים לתקרה. מבחינת השיר יש לנו פעם, פעם, בסה, בי. מכאן היא אומרת מסיבה. עושים מסיבה? ואז אני לוקחת את יד שמאל, יד ימין על המכנס, אני עושה בום, בום, גדול. אז ממש פליה גדול, מההתחלה. בם, בם, בסה, בי, נסי, בסי. היא אומרת לי פה ביס, אני לוקחת את רגל ימין קדימה, ואני עושה ביס עם הפה. אחורה, היא אומרת וסאבי. חריף לכם בפה, אחורה. בם, בם, בסה, בי. נסי, בסי, מי, וואה, בי, היא אומרת בסה, עושים בסה, סבא, בא, שתי חיוכים. חלק שני זה הסיבה, אני עושה קפיצה. בום ידיים לברכיים, אני עושה עם הרגליים, one end. אני עולה בשתי ביטים, בום, בום. הידיים שלי מקופלות כלפי פנים. אז שוב, הייתי כאן, ויש בום, רגליים, one, two. מכאן אני עושה אגרופים, אני נותנת שתי בומים חזקים עם החזה. one, two. אז ביחד יש בום, טה-נה-נה-נה-נה-נה-נה, גום, גום. מכאן אני פונה לכיוון שמאל, ואני עושה עם הידיים שלי גלים, ואני עולה לרלווה. אז הייתי פה, בום בום, טה-נה-נה-נה-נה-נה, אני פחת אחורה, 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 קדימה, קדימה, ויש לי שוב, בסה, סבא, בא. אני מחמרת את הסיפארט, יש לנו, בום, טה-נה-נה-נה-נה-נה, גום גום, טה-נה-נה-נה, רלווה, אחורה, אחורה, קדימה, קדימה, בסה, סבא, בא. חלק שלישי, יש לנו, אני קופצת שוב, בום, אני עושה עם אותו דבר עם הרגליים, one end. יש לי פאד דה בורה, שפאד דה בורה זה שלוש צעדים, ימין, שמאל, ימין. אז שוב, יש לי בום, טה-נה-נה-נה-נה-נה-נה. אני לוקחת את שתי הידיים שלי למעלה, אפ, ונותנת פליק עם הרגל החוצה, אפ. אני לוקחת את רגל ימין קדימה, רגל שמאל סיבוב גדול לפנים. אז שוב, הייתי פה, חלק שלישי. בום, טה-נה-נה-נה-נה-נה-נה, אפ, פליק, טה-נה-נה-נה. עכשיו, אני לוקחת שתי גרובים קדימה. גרוב זה אומר שכל הגוף משתתף. אני עושה up, end, up, end, ידיים פתוחות, יד על הקרנף, יד על הקרנף, ויש לי ראש, ראש, למטה. אני מחברת, חלק שלישי. יש לי בום, טה-נה-נה-נה-נה-נה-נה, up, פליק, טה-נה-נה-נה, גדול, גדול, בסה, סבא, בא. חלק רביעי. היא מתחילה לשיר את הסטאמפ. קרה לי מאמה. אז יש לנו מפה. הייתי פה. אני לוקחת קדימה, שתי ידיים. סטאפ! כאילו אנחנו לוחצים על הברקס. אז שוב הייתי פה. סטאפ! איקס ו... אפ! בום! לרקוד. אז הייתי פה. סטאפ! בום!
אומרת call your mama. אני עושה טלפון מיד ימין, לוקחת אחורה, call your mama. אני בפליה שתי רגליים, יד שמאל מאחורי הגב. call your mama. שוב, הייתי פה. stop! בום! call your mama. אני עושה ראש ימין, למעלה, הצינה. אני רצה קדימה. run! אני לוקחת את יד ימין. tell him I'm אז רצתי קדימה, רוצאתי רגל ימין יד ימין I'm היא צועקת I know שזה קרנף באנגלית חוסים חופשי גדול I know מפה יש לי עם הראש שם שתי ידיים ראש סיבוב עם חזה עוד סיבוב עם חזה אני מחברת היינו פה יש לי stop boom call your mom boom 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 run tell him I'm חופשי I know שם שתי ידיים תנינה חזה חזה החלק האחרון של הריבוד שלנו אני לוקחת את יד ימין בום קדימה עם רגל ימין אני חוזרת שתי ידיים לפליה אפ מעלה ואז אני לוקחת משהו בשתי ידיים אני אוכלת אותו ומקיעה אותו החוצה חזרה. אבל חשוב על השון בחוץ. אז יש לנו one and two and אני לוקחת לאכול. עוד ריקודים שלי, כנסו אליי לאינסטגרם שמצוין פה למטה ותרשמו לי בקשות בפרטי לאיזה ריקוד שבא לכם ללמוד. תירשמו לערוץ יוטיוב שלי ואני מבטיחה שאני אנסה לענות לכולם ושיהיה פה כמה שיותר ריקודים. אוקיי, אז אחרי שלמדנו הכל, אני רק רוצה להגיד תודה רבה שצפיתם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.